עם ישראל נמצא באחת התקופות הקשות ביותר שהיו. לא רק מקום המדינה, במשך הדורות, אנחנו רואים שכמה קמים עלינו, וכל רצונם זה רק לחלותנו. דבר ראשון, אנחנו רוצים להגיד משהו מאוד מאוד יסודי וחשוב. חיילי צה"ל שעכשיו מוסרים נפשם, גופם, בעבור עם ישראל, אין לשער את גודל המצווה וגודל החשיבות שהם עושים בעבודה הזאת. צריך לדעת, כל חייל וחייל, וכל מפקד, וכל אדם שתורם, שומר על עם ישראל, נלחם בגופו, נפשו ורוחו ונשמתו בשביל עם ישראל, צריך לדעת, אין שיעור ואין ערך לדבר הזה בשמיים. וכל אחד היום שנלחם בשביל עם ישראל, בשמיים הוא נחשב כמוסר את נפשו כל רגע ורגע בשביל עם ישראל. אנחנו רוצים להגיד בשם כל עם ישראל, שאנחנו מכירים במסירות נפש העצומה והעילאית שהיום חיילי צה"ל עושים בשביל לשמור על עם ישראל, והשכינה תשרה עליהם ותצליח אותם. ולצערנו הרב, יש נפגעים, יש הרוגים, המשפחות רבות סובלות מאוד. אמנם אנחנו לא יכולים לנחם את כל המשפחות השכולות, כל המשפחות שיש להם פצועים, זה למעלה מכוחותינו, למעלה מיכולתנו. אבל אני רוצה להגיד משהו מאוד מאוד חשוב, שכל משפחה שסובלת את האיסורים האלה, וכל חייל שנפגע, השכינה נמצאת איתו, שומרת עליו, והוא יזכה לחיי העולם הבא, ולנצח נצחים, בזכות המסירות הנפש הגדולה הזאת. ובאמת, אין שיעור ואין ערך לגודל המסירות נפש שהחיילים עושים בשביל עם ישראל, אין שיעור ואין ערך לרחמים ולחסדים שכל אחד שנפגע מהחיילים ממשיך על עם ישראל, והקדוש ברוך הוא ינקום דמם, ויהיה בזכותם יהיה גאולה שלמה ברחמים וחסדים. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.